בחרתם צילה רשף, בחרתם אלי אבוטבול. אני צילה רשף, זאת תעודת הזהות שלי. יש לי שאיפות משלי, רצונות משלי, יכולות ואפילו טלטלים. היא הייתה סגנית ראש המועצה, מה כבר יש לה לתרום? אני בשנה האחרונה סגנית ראש המועצה, באהבה גדולה, עושה את זה לראשונה כאישה, במושבה בת 136 שנה. עסקתי במגוון רחב של נושאים במהלך השנה האחרונה, בתחום של תודעת השירות, חינוך, פרויקטים הנדסיים, בני נוער, אזרחים ותיקים, איכות הסביבה, עידוד עסקים קטנים, פיתוח המדרחוב. יש לי יעדים מדידים לכל אחד מהנושאים האלה, ואני אממש כל אחד מהם בשנה הקרובה. צילה אומרת שהיא נלחמת למעננו, בינתיים המלחמה היחידה שלה הייתה מול היתושים. אכן תגובה עם עקיצה. נושא היתושים הוא נושא שפוגע באיכות החיים שלנו כבר 15 שנה. אף נבחר ציבור ברמה המקומית וברמה הלאומית מעולם לא עסק בנושא הזה. אני נלחמת למגר תופעה הזאת כבר שנה. אני אמשיך להילחם ולטפל בנושא הזה ביחד עם נושאים אחרים שבהם אני מטפלת. צילה, את שיתפת פעולה ונתת יד למינהל לא תקין במועצה. כולכם מושחתים, שקרנים וגנבים. חברים, מעולם לא נטענה כלפיי שום טענה. ולא יכולה להיטען בנושא טוהר המידות. העובדה שמצמידים אליי את מה שקרה עם ראש המועצה היא תולדה של מכונת תעמולה משומנת, המופעלת על ידי יריביי הפוליטיים. עצוב בעיניי עד כמה ניתן להדביק תוויות לאנשים. זו בעיה חברתית כלל לאומית. אין לי עניין להיות חלק מזה. עדיפה עליי אופוזיציה עם קמפיין נקי, מאשר ראשות מועצה עם קמפיין מלוכלך. צילה, אני נאלץ לעזוב את זיכרון יעקב עם אשתי. יקר פה. אם אני לא אשדוד בנק בקרוב, כנראה שאלץ לגור הרחק מבית הוריי. ראשית, לא צריך לשדוד בנק. פרויקט זוגות צעירים, פרויקט שעמלה עליו המועצה כבר 6 שנים. נכון לי, לפני 3 שבועות נדחו כלל ההתנגדויות. הפרויקט הזה יוצא לדרך על פי תוכנית. 144 יחידות דיור לזוגות צעירים בני היישוב. היא מאוד צעירה. מה היא כבר הספיקה לעשות בחיים שלה? תודה על המחמאה. הספקתי לכהן במספר תפקידים משמעותיים, הן בקריירה הצבאית שלי והן בקריירה הציבורית שלי. תמיד שאפתי להשפיע, לשנות לטובה. כך עשיתי וכך אמשיך לעשות. עייפות החומר? לא במקרה שלי. את כל כך אוהבת להלל ולשבח את זיכרון יעקב. נו, אפילו לא נולדת פה. נכון חברים, נולדתי בקריית מלאכי. בחרתי לפני 18 שנים לגור בזיכרון יעקב. 3 ילדיי נולדו כאן. מאושרת על כך יום יום. להזכירך, גם טדי קולק לא נולד בירושלים. זאביק ביאלסקי לא נולד ברעננה. וארלון שוורצנגר, מושל קליפורניה, בכלל נולד באוסטריה. אז אסטה לה ויסטה בייבי. תושבים יקרים, הבחירות הקרובות הן ל2.5 בלבד. יש לי יתרון מהותי ומשמעותי על יתר המתמודדים, בשל היכרותי העמוקה עם המערכת. רוב חברי הקואליציה תומכים בי, וזה יאפשר לי, בניגוד למועמדים האחרים, לעבוד ביעילות בתקופה הקצרה עד הבחירות הבאות בשנת 2018, ולהוביל מהלכים חשובים למענכם, למעננו. מחכה לכם בקלפיות.